היי לכולן, איזה כיף שחזרתן לעוד ולוג. לא נעים לי באמת הפעם, באמת הגזמתי, אבל פשוט אין לי זמן לנשום. עכשיו בדיוק סיימתי סמסטר ב', אני בתקופת מבחנים, אז אני מאמינה שיהיה לי קצת יותר זמן, ואני כן רוצה לחזור, באמת, אני פשוט מרגישה שלא הספקתי. אני ברמה של היה לי ולוג מצולם שקשקשתי ודיברתי מלא, ולא היה לי זמן לערוך אותו, וכבר מרוב שזה ישן, אני כבר לא זוכרת אפילו על מה דיברתי שם, אמרתי, זה בטח כבר לא רלוונטי. ואני פשוט אצלם ולוג חדש, ואני מקווה שאני לא אחזור על עצמי, כי אני כבר לא זוכרת על מה דיברתי בסרטונים האחרונים. כן, בסרטון האחרון אני זוכרת שהבטחתי להביא לאחת מכן את המארז של אסי, והוא כאילו שוכב פה ותופס מקום, אז אני מעלה פה את התגובה שזוכה, תודה לכל מי שהשתתפה, ואני אבקש פשוט להשאיר לי מייל בתגובות כדי שאני אצור איתך קשר, כי נראה לי לכתוב כתובת זה קצת פחות. אז אפילו אחרי שתכתבי לי את המייל אני אמחק את התגובה שלך, או אם יש לך אינסטגרם תכתבי לי שם, אבל הכי טוב באמת מייל. זהו, זה ככה, רציתי לסגור את הפינה הזאת, כבר הרגשתי באמת לא נעים. חוץ מזה, באמת כמו שאמרתי, סיימתי את הסמסטר השני של שנה ב', אני לא מאמינה שאני כאילו תכף מתחילה שנה שלישית, בתקווה שאני אעבור את כל המבחנים, כי רמת הזלזול שלי בסמסטר הזה עברה כל גבול, וכאילו אני עכשיו לומדת כל פעם כזה יומיים לפני המבחן, חורשת. עכשיו אני תמיד ככה כאילו, אבל אני פשוט זלזלתי במהלך הסמסטר. ברמה שהמבחן הראשון שהיה לנו, אני הייתי בשני שיעורים, אוקיי? שני שיעורים, ולמדתי יומיים לפני, אם לא יום לפני, כאילו ברמה כזאת. אז כן. חוץ מזה, אני חושבת שההתמכרות שלי להזמנות מאלי אקספרס חידשה את עצמה, כאילו פעם הייתי מזמינה המון מאלי אקספרס, אני גם חושבת שהייתי די מהראשונות שהיו מזמינות מלא מאלי אקספרס לפני שזה היה כל כך פופולרי, ועכשיו כזה גיליתי את זה עוד פעם מחדש, כאילו גיליתי כל מיני חנויות שמחכות את זרה במחירים ברצפה. מי שעוקבת באינסטגרם, באמת היה לי כמה אנבוקסינגים סופר מוצלחים, כל מיני דברים שקניתי, אבל אני כן רוצה להראות לכן גם את מה שקניתי, זה גם בגדי ים, גם בגדים, שזה נגיד משהו שפחות התנסיתי בו ו יצא ממש מוצלח. זהו, אז נראה לי שאני אלך למדוד הכל ואני אראה לכן, ואני אשאיר לכן גם לינקים בתיבת המידע כדי שהכל יהיה במרוכז להכל הכל הכל שתוכלו להיכנס. אז יאללה, בואו נמדוד. וואי, כמה זמן לא עשיתי מדידות וזה התגעגעתי. זה במקום ללמוד למבחן, אני עכשיו מודדת לכן הכל, אתן צריכות להעריך את זה. אז זה הבגד ים הראשון, תראו כמה שהוא יושב יפה. זה חיקוי של בננות ברמה כל כך גבוהה, אני אתקרב טיפה. זה מחזיק מעולה את החזה, זה יושב מחמיא, הבד מרגיש עבה, איכותי. אני גם כאילו מתה להחליף בגדי ים בקיץ, אז 700 שקל אני בטוח לא יוציא על בגד ים, לפחות לא כרגע, לא בשלב שלי בחיים, בתור סטודנטית. הבגד ים הזה עלה באזור ה-40 שקלים, כל הבגד ים שאני אראה לכם זה באזור ה-40 שקלים, פלוס מינוס, כמה שקלים לפה, כמה שקלים לשם. זהו, אז זה הבגד ים הראשון, ונעבור לבגד ים הבא. טוב, זה אחד המוצלחים, אני הולכת להגיד את זה על כל בגד ים, פשוט כל אחד יצא בהזמנה הזו יותר מוצלח מהשני. אז קודם כל גזרה קצת גבוהה, גם למי שפחות אוהבת לחשוף בטן, אז זה סופר מחמיא. ומה שיש לי להגיד זה שאם למי שיש מסיבת רווקות בקרוב היא הקלה, אז זה הבגד ים בשבילכן, כאילו זה פשוט סוגר לכן את הפינה. ספציפית גם כאילו לא חשוף מדי בטוסיק, למי שפחות אוהבת, לי אין בעיה, אבל הוא כזה לא חשוף מדי. בחזייה יש ריפוד, אז גם זה מחזיק מעולה, שום דבר לא משתקף. גם עלה באזור ה-40 שקלים, ונעבור לבגד ים הבא. ורציתי גם בגד ים שחור קלאסי, ואני אגיד לכן מה כשהזמנתי. ממש פחדתי שזה יגיע צר מדי ואז החזה יברח מהצדדים, מלמטה, לא יודעת כאלה, והוא פשוט לא, כאילו אתן לא מבינות כמה טוב זה תופס את החזה, הבד סופר עבה, תומך, הכתפיות מתכווננות, ממש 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 לא ציפיתי שזה יישב ככה. התחתונים מבחינתי זו הגזרה המושלמת, לא גבוה מדי, לא נמוך מדי, בעיניי זו גם הגזרה שהכי מחמיאה לי. הוא גם מתכוונן בעצם לפי המידה שלכן, אז זה סופר נוח. כמובן שיש בעוד צבעים, בקיצור קלאסי ויפה, כאילו באמת הקלאסי פשוט מנצח. לקחתי במידה מדיום אגב את כל בגדי הים, ותקשיבו, יש עוד בגד ים חום מושלם שיושב היסטרי ואני פשוט לא מוצאת, אותו, אני לא יודעת איפה שמתי אותו, הפכתי כבר את כל המגירות שלי של הבגדי ים ואני לא מבינה איפה דחפתי אותו,
אז לצערי, אם אתן רוצות לראות, אתן יכולות להיכנס לאינסטגרם שלי, יש לי highlight אלי אקספרס, יש שם ממש גם את כל הדברים שאני קונה, ואני כזה מעדכנת בזמן אמת, אז בלי קשר אתן מוזמנות לעקוב אחריי. זהו, אז נעבור עכשיו לבגדים. אז הפריט הראשון זו הסמלת חוף המהממת הזו שקניתי, כי עדיין יש בי תקווה שאני אטוס ליוון הקיץ, אם הקורונה לא תתחיל עוד פעם, כאילו זה כבר התחיל, אבל נקווה שזה ייעצר בזמן. בקיצור, הסמלה הזו זה תוספת למה שאמרתי מקודם, למסיבת רווקות עם הבגד ים הלבן. תוסיפו גם את הסמלה הזו, כי היא פשוט היסטרית, אני מתה על הפתח הזה. היא סופר איכותית, היא עלתה באזור ה-60 שקלים, ואני באלם שזו האיכות ל-60 שקלים, פשוט מטורף. עכשיו שימו לב, פה זה טיפה שקפקף, ואיך שיורדים לאזור של התחתונים, אשכרה יש בד כפול, אז בגלל זה אני בעלם האיכות, שחשבו ככה על הפרטים הקטנים, שפה זה טיפה שקוף, אבל פה זה כבר לא משתקף, אז זה ממש הפתיע אותי לטובה, למרות שגם אם זה פה היה טיפה שקוף, זה פחות היה מפריע לי, כי זה באמת משהו שאני יותר אשים לים, לאיזה מסעדת חוף, בר כזה של על החוף, כאילו הכל דברים שקשורים גם ככה לים, ואני בטח אהיה עם בגד ים מתחת, אז פחות מפריע לי, אבל יפה ש... בסמלה, במחיר כזה, הם חשבו על כל הפרטים הקטנים, אז אני אראה לכם גם מקרוב שתראו את הטקסטורה של הבד. יש פה מין פסים כאלה, סופר יפה. והיא נראית ככה. אני ממש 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 מרוצה, ונעבור לפריט הבא. טוב, עכשיו החליפה ההיסטרית הזו שאפתי עליה ברמות. אני כן שמה פה סיכת ביטחון כזה שזה יתפוס, אני מסדרת את זה כאילו יותר יפה, ושמה סיכת ביטחון שלא יהיה מצב שזה יזוז או ייפתח ודברים כאלה, ואז אני מרגישה הרבה יותר בנוח. אז באמת המחיר של החליפה באזור ה-70 שקלים שזה הלם. אני יודעת שבדרך כלל אתן רגילות לראות אותי עם צבעים יותר ניטרליים וכזה יותר קלאסיים, וכן רציתי להוסיף טיפה צבע לארון שלי, אבל אני יודעת שזה גם משהו טרנדי וחולף, ושלא בא לי להשקיע עכשיו 200 שקלים בחולצה אני אשים 3 פעמים ואז ימאס לי ממנה, כי בסוף פרינטים וצבע כן ימאס לי מהר יותר, אני מודעת לזה. אז אמרתי אני באמת יזמין ככה מאלי אקספרס, שזה הגיע באיכות מצוינת. מבחינת מידה תעזרו בטבלת מידות, זה מדויק, אני לקחתי שמאל בשני החלקים ואני באמת מרוצה ברמות, אני אראה לכם טיפה מקרוב. הבד כן קצת דק, כאילו כשראיתי את זה בתמונות ציפיתי שהבד יהיה טיפה יותר רבה, אבל זה לא משהו שבאמת מפריע לי, סתם כזה ציפייה, אבל באמת האיכות מצוינת, זה גם לא בד שמתכמת כזה ומגיע מקומט, מגיל. זהו, אז זו החולצה, רק צריך לסדר את זה כמובן לאמצע. והמכנסיים. נעבור לפריט הבא. חליפה שהזמנתי, גם צבעונית. אני עוד לא סגורה על איך שזה יושב בכלל, כי זה נראה באמת כמו סמלה, אין פה בטן או משהו. אני חושבת לשים פה אולי גומי אצל תופרת כזה, לקצר טיפה, ואז נראה לי שזה יישב יותר טוב. אבל תכלס כן אהבתי אותה, גם היא עלתה באזור ה-70 שקלים. אני לא סגורה עם החצאית, אולי טיפה קצרה, אבל אני 1.74 מטר, אז קחו בחשבון שבגלל זה היא גם יותר קצרה עליי. יושבת ממש מדויק, תראו את החצאית במותניים, כאילו לקחתי מידה שמאל לפי הטבלת מידות, וזה פשוט יושב מדויק. אז גם סופר מוצלח, ונעבור לעוד שני פריטים אחרונים. ממש נדלקתי על הצבע הכתום לקיץ הקרוב. אז זו החולצה, גזרת קולר, יש פה קשירה בגב, תראו. שזה גם ממש מוסיף בעיניי. כן, אני צריכה לגייץ אותה לפני שאני אלבש, אז תתעלמו שהיא טיפה מקומטת. מה שמאוד אהבתי בה זה שפה היא מגיעה על גומי בעצם, ואז אין מלא בד שצריך להכניס לתוך המכנסיים, ואז פה יוצא טיפה יותר, פחות. זה באמת מאוד אחיד ולא שמים לב, זה נראה כאילו שהכנסתי את זה למכנסיים. אז גם סופר מוצלח, עלה באזור ה-40 שקלים. ונעבור לפריט האחרון. כופתרת בצבע ורוד. לקחתי מידה שמאל, כי לא רציתי שזה יהיה אוברסייז מדי, אבל היא כן קצת קצרה לי בידיים, אתן רואות, טיפה כזה גבולי. עכשיו אם אני מקפלת זה יוצא קצר מדי ואני פחות אוהבת, אז נראה לי שאני כן נלבש אותה, בגדול זה כן נראה טוב, גזרה טובה, אבל יש מצב שבדיעבד כן הייתי לוקחת מדיום.
אז קחו את זה בחשבון. זהו, זה כל הפריטים שהזמנתי. יש לי גם כמה משקפי שמש שאני רוצה להראות לכם, ויש לי גם כמה פריטים בדרך אליי, אז כמובן שאני אראה לכם בבלוג הבא אם זה הגיע עד אז. אז באמת אני אוהבת להזמין משקפי שמש באלי אקספרס, כי זה עולה שקלים בודדים, באמת כאילו 5-10 שקלים, וזה ממש משדרג את האוטפיט, משדרג את התמונות. אז יש פה את המשקפיים האלה בצבע לבן, יש להם צורה ממש מיוחדת. ויש פה משקפיים במין צבע ירוק זית שקוף, שיצא שזה קצת חיקוי של סלין, אבל לא נורא. ויש לי כאלה גם בצבע שחור, שאני לא זוכרת איפה שמתי אותן, אז הזמנתי גם בשחור. ומרוב שמדדתי הרבה והראיתי לכן, נראה לי שכבר אפשר לסיים את הוולוג כדי שזה באמת לא יצא ארוך מדי. תספרו לי אם אהבתן את הפריטים, אם אתן גם מזמינות מאלי אקספרס, מה הכי אהבתן, וזהו. אני מקווה שיהיה לי באמת זמן לחזור ולצלם יותר סרטונים, יותר וולוגים, כי ממש ממש התגעגעתי אליכן. אז קודם כל, אל תשכחו להירשם לערוץ, להשאיר לייק, להשאיר תגובה. אני אוהבת אתכן מלא, ואנחנו ניפגש בסרטון הבא. ביי ביי!